תערוכה חדשה בגבעת חביבה. בתערוכת השלום שתוצג החודש ציורים וצילומים של 4 אומנים שונים, ועינב כץ ביקרה בתערוכה. עבודותיהם של 4 אומנים מוצגות בתערוכת השלום שבגבעת חביבה. החיבור בין העבודות נעשה על ידי ערכים של אמונה ואמת, וכל אומן מביא בעבודתו את סיפורו האישי. כל השנים הייתי סכיזופרן, הייתי גם היסטוריון וגם עיתונאי. העניין הזה של הצילום, הוא היה בתוקף הנסיבות. נולד לי בן ב-61, וצריך לצלם אותו. יוסף אלגזי הוא היסטוריון ועיתונאי שסיקר במשך שנים אירועים חברתיים ופוליטיים. בהתאם בוא נאמר, למה שכתבתי. אז באופן טבעי תמיד אני נמשכתי לנושאים הסוציאליים, לנושאים החברתיים, וזה משתקף היטב, זה ישתקף גם בצילומים שלי. העבודות של יוסף המוצגות בתערוכה מתייחסות ל3 אירועים שונים. הפגנת הפנתרים השחורים בירושלים ב-1971, המחאה בבאקה אל גרבייה ב-1977, והפגנת התלמידות הערביות במזרח ירושלים ב-1969. העבודה של האומן יוסי אשר נולדה מתוך קשר שנוצר בינו לבין עובדת זרה. בתוך ביתו היא מצאה לה פינת תפילה, ובה יום יום הוא תיעד אותה מתפללת. והסאונד של התפילה זה פשוט ריגש אותי. ואז הצצתי כאילו כזה בהסתר לראות מה היא עושה שם בעצם. המעבר הוא מתמונה לתמונה לתמונה לתמונה, כאילו 5 תמונות, שמה שמשתנה זה התנועה של הפה שלה. האומן פיטר יעקב מלץ יצר 9 עבודות באמצעות רישומי דיו על קלף. היצירות מתחברות לעבודה אחת שנקראת אבא. 9 רישומים הם בעצם 9 ירחי לידה. הסיפור מתחיל בציור של שער, באמצע יש איזשהו מעגל כמו איזשהו איזון או שינוי, והוא נסגר בשער. גם כשאני רוקדת, אבל אני מציירת. מה שעולה לי זה דימויים שאני מציירת אותם בתנועה, על הרצפה או במרחב. ואותו דבר הציור. לפעמים איזשהו ריקוד בתוך המרחב של הדף או של המרחב שאני עובדת בו. ספורט עכשיו, דרמה, 3 מורחקים במשחק אחד. בוני גינצבורג בטח יעדכן אותנו, מצטרף אלינו מתל אביב, שלום.